הריני מדליקה משואת מחאה זו של יום העצמאות ה-60 למדינת ישראל, לכבוד אותה אם עברייה שלא ידעה כי הפקירה את בניה בידי מערכת צבאית אטומה וחסרת רגישות. מנהלת חגיגות 60 שנה למדינה בחרה לציין את אירועי יום העצמאות בהצדעה לילדי ישראל, והשקיעה למעלה מ-600 מיליון ש"ח באירועים שונים ומשונים. כל זאת בשעה שמאות אלפי ילדים נמצאים בסכנת נפשות של ממש, והטיפול בהם נמנע. לכבוד הילד הנכה הישראלי שהוא כיום נטל כבד מדי על ממשלת ישראל. יזכור עם ישראל את הילדים המופגזים, הרעבים, הנרצחים, הנאנסים, הנופלים קורבן לעצימת עין, לאטימות שלטונית של נערים באוצר, לאוזלת יד של מנהיגים. ואולי דווקא בעת בה רוב הציבור היהודי חוגג 60 שנה למה שקרוי עצמאות של מדינה, זה הזמן להדליק משואה שתזכיר לכולנו את אותן ילדות שקורות תחת כיבוש כפול ומכופל, מיני, מגדרי, לאומי, תרבותי. להן אין אפילו את הזכות לעמוד כאן בכיכר. כי שעה מכאן, ממש לא רחוק, יש מאות אלפי ילדים וילדות שמופגזות בו זמנית על ידי כלי משחית לאומיים ועל ידי כלי זין של גברים. בהדלקת משואה זו אני מוחה על שתיקת החברה. עבריין המין התוקף אינו פועל בחלל ריק, הוא זקוק לשתיקה הפעילה של החברה על מנת להמשיך במעשה התקיפה מבלי שסודו יתגלה. החברה בוחרת להשתיק את הנפגעת כיוון שהפגיעה שהיא עברה מגלמת בתוכה את הפגם שלנו כחברה. לכבודם של למעלה מ10,000 ילדים שארגוני ופקידי המדינה הוציאו בכפייה מבתיהם, ניתקו אותם מהוריהם, משפחותיהם וחבריהם, אילצו אותם לחיות במסגרות שאינן מסוגלות להבטיח את כבוד האדם ואת זכויות האדם הבסיסיות שלהם, וניתבו אותם לשולי החברה. אני מדליקה משואה זו כמחאה על חוסר מנהיגותו של ראש הממשלה מר אהוד אולמרט להזנחת ביטחון הילדים החיים בעיר שדרות וביישובי הסביבה. בשמם של מאות אלפי ילדים הראויים לשילוב במערכת החינוך הרגיל וגורלם נחרץ כאשר מפנים אותם למסגרות החינוך המיוחד. לכבוד אלה המתנגדים להפיכתו של ילקוט הספרים למקום מקלטם של הסכינים, האקדחים, האגרופנים, הסמים והאלכוהול. בשם נערים ונערות הנמצאים במשבר ובסיכון לאור בלבול בזהותם המינית והמגדרית. בשם מאות נערות ונערים אשר נוצלו מינית ומצאו עצמם מספקים שירותי מין מתוך תחושה של חוסר ערך וביטחון עצמי הרוס. מדליקות משואת מחאה זו בשמם של 1.5 מיליון ילדים חפים מפשע הכלואים בבתי ספר ומאולצים במשך שנים לציית להוראות ולשנן מידע מיותר ולעיתים קרובות גם מוטה ושקרי. לכבוד הילדים הנהדרים שהמערכת מגבילה בכפייה את החופש שלהם ללמוד ולהתפתח כדי להפוך אותם לחיילים, אזרחים, עובדים וצרכנים בורים, תלותיים, כנועים וצייתניים. אני מדליקה משואה זו לזכרם של 10,000 ילדים וילדות מאז קום המדינה שהתגייסו לצה"ל והתאבדו במסגרת שירותם הצבאי. לכבוד הילדים בני ה-18 שרק סיימו בגרויות ולבשו במדים ירוקים, דחפו להם נשק ליד ולא שעו למצוקתם הנפשית. בשמם של מאות ילדים בני 6 עד 12 המאושפזים בכפייה מדי שנה בישראל. לכבודם של עשרות אלפי ילדים הנוטלים תרופות מסממות הנמצאות תחת פקודת סמים מסוכנים עם תופעות לוואי קשות כמו חוסר התפתחות מינית, פסיכוזה, חזיונות שווא, דום לב, מחשבות אובדניות וניסיונות להתאבדות. אנו אזרחי ישראל משפילים מבט נבור בפניכן, ילדות מזרחיות יקרות, ובפניכם ילדים עולי אתיופיה אהובים, ובפניכם בני דודים קטנים במגזר הערבי, ומבקשים סליחה עבור מדינת ישראל אשר רואה את התופעה הגזענית חוזרת על עצמה כבר 60 שנה וחיה עם הגזענות בשלום מבלי להניד עפעף. מדליקה משואת מחאה זו של יום העצמאות ה-60 למדינת ישראל לכבוד אלפי ילדים ותינוקות
הממתינים שנים לאימוץ במוסדות ובמשפחות אומנה, ואין מי שמטפל בהסדרת אימוצם. אני מדליק משואת מחאה זו של יום העצמאות, ה-60 למדינת ישראל, בשמם של מאות אלפי ילדים עניים, הנתונים למרותו האימתנית של משרד הרווחה ונציגיו, ושל העובדים הסוציאליים, המנתקים אותם מהוריהם, לעתים לצמיתות. לכבוד הילדים אשר המדינה מתעלמת מזכויותיהם ונמנעת מהחלת האמנה לזכויות הילד כחוק במדינה. מדליק משואה זו בשם התקווה שעדיין מפעמת בליבנו, שכל העוולות שמנינו יבואו על תיקונן, וכי כל הזעקה הלוהטת כאש הלפידים שהבערנו תצית זיק של תשומת לב והבנה בלב אלה שאמורים לתקן את המעוות. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אבחר, יום אחד אולי אפרוס כנפיים, וזה יהיה כל כך